שלום חברים, בסרטון הקרוב אני עומד ללמד אתכם איך להתחיל לייצר הכנסות שעולות על אלפי שקלים דרך טיק טוק ומכל העולם ב5 שלבים פשוטים. תוכלו להתחיל את הכל כבר היום ולבד בעזרת ההדרכה, אבל אם בכל זאת לא תסתדרו, תוכלו לדבר איתי ולקבל הדרכה אישית של שעה וחצי בעלות של 700 שקלים, ואני אשב יחד איתכם ואעזור לכם ליישם את כל השלבים, אבל בגדול אני כמעט בטוח שתצליחו לעשות את זה לבד. החלק המעניין בהדרכה הקרובה הוא שאין לכם שום צורך בידע מקדים. בלי לדעת עריכת וידאו, בלי לצלם או להציג את הפנים שלכם, הכל פשוט copy-paste. וגם אין צורך לדעת אנגלית. וכל מילה שנאמרת בסרטון מגובה בעובדות והוכחות שעומדות מאחורי המילים שלי, שאני גם מציג לכם בסרטון. אבל לפני הכל בואו נעשה איזושהי הקדמה נורא קצרה. טיק טוק היא כבר לא פלטפורמה לילדים, האמת שגם אני הייתי חושב ככה. מיליוני גולשים משתמשים בפלטפורמה, אבל בתכלס לא כולם מכירים את הסודות שנסתרים מאחורי המערכת. אתם מכירים את אזור הביו? זה ששמים בו את הלינקים? אז אם לא ידעתם, האזור הזה נועד לקדם שירותים, מוצרים ועוד. וזה בדיוק כמו שעושה הערוץ הזה, עם כמות משוגעת של 1,800,000 עוקבים. והערוץ הזה עם קרוב ל500,000 עוקבים, והערוץ הקטנצ'יק הזה עם סך הכל 3,000 עוקבים. ואם אתם שואלים את עצמכם מה משותף לשלושתם, ואני מעריך שכבר הבנתם, אז שלושתם עושים כסף באינטרנט. מקדמים מוצרים בשיטת דרופשיפינג רק בפלטפורמת טיק טוק, שכבר בעצם הפכה לפלטפורמה נורא מסחרית. ואולי זה לא נראה כל כך פשוט להתחיל, אבל תנו לי רגע לפרק לכם את סדר הפעולות שלכם לחלקים וצעדים שאתם יכולים להתחיל ליישם כבר היום. צעדים נורא פשוטים. החלק הראשון שלכם יהיה להתמקד בנישה. אילו מוצרים תרצו למכור, באיזו נישה. ותוכלו לעשות חקר שוק נורא מהיר בכמה דרכים כמו גוגל טרנד, זיק אנליטיקס, אלי אקספרס טרנד ועוד. ואני יכול לתת לכם פה טיפ שבאמת משנה חיים, תנסו את נישת הבית. היא עובדת מדהים. הצעד הבא שלכם יהיה לפתוח ערוץ טיק טוק, וגם כאן טיפ קטן, תכתבו את הכל באנגלית, הפנייה שלנו תהיה לקהל הבינלאומי, ואין צורך להשקיע יותר מדי בפרטים הקטנים. טיק טוק היא פלטפורמה מהירה, ואין שום צורך להכביד. החלק השלישי יהיה להוסיף תוכן, וכאן בעצם נכנסת שיטת הקופי-פסט. בגדול כמעט לכל מוצר טוב, יש סרטון טוב, אבל בתכלס למי יש כוח למצוא אותו? אנחנו מחפשים לעשות כסף קל, בעבודה קלה, ולכן נשתמש בסרטונים קיימים. ודרך מאוד פשוטה לעבוד עם סרטונים קיימים, היא פשוט להוריד אותם מטיק טוק ולהשתמש בהם בערוץ שלנו. תוסף כרום להורדת סרטונים ישירות מטיק טוק יוריד לכם את הסרטון ותוכלו להעלות אותו לטיק טוק שלכם. אם לא מצאתם אותו בחנות הכרום, תכתבו לי ממש פה בתגובות ואני אשלח לכם לינק להורדה. טיפ חשוב, אל תשתמשו בסרטונים עם כתוביות או סאונד של קריין, רק סרטונים שריקים מתוכן אישי. ותמצאו לא מעט כאלה בערוצים השונים. החלק הרביעי יהיה פלטפורמת המסחר. תוכלו לעזר בכמה פלטפורמות למסחר כמו שופיפיי, וורדפרס או לינקטרי או כל פלטפורמה אחרת שתבחרו. כל אחת מהאופציות תוכל להיות הפלטפורמה שבה אתם מציגים את המוצרים וגם מוכרים אותם. לכל אחת יתרונות וחסרונות. החלק החמישי יהיה שיווק, ואין יותר פשוט מאשר למכור מוצרים דרך טיק טוק. ניסיתי את המערכת בקידום ממומן, והיא פשוט עובדת מדהים. הרעיון שעומד מאחורי טיק טוק הוא כמות העוקבים, כי עוקב הוא לקוח פוטנציאלי שבסופו של דבר אפשר למכור לו, ואפשר לייצר עוקב סך הכל בחצי שקל. סרטון טוב יכניס לכם כמות פסיכית של עוקבים, וסרטון טוב גם יכניס לכם כמות פסיכית של מחירות. אז לסיכום, 5 שלבים. 1. בחירת נישה. 2. פתיחת ערוץ טיק טוק. 3. הוספת תוכן. 4. בחירת פלטפורמת המסחר. ו5. שיווק בטיק טוק. ומפה והלאה זה שלכם, אז בהצלחה ענקית ותעשו ים של כסף.